נעים מאוד, שמי שירי, מנכ"לית גוד פרנדס, שמחה מאוד להיות פה. מעל 20 שנה בתחום הגיוס הטכנולוגי, ראיתי משברים וראיתי עליות מטורפות בימי הקורונה, ויודעת להסתכל על המשבר הזה כאיזושהי מהמורה קטנה בדרך, ותכף נסביר לכם איך אנחנו חווים אותו, איך אנחנו רואים אותו. קצת על גוד פרנדס, 90 עובדים ועובדות, 87 אנשים, תעשו את המתמטיקה. עובדים בעצימות מאוד מאוד גבוהה, 5,000 רעיונות בחודש לאנשים חדשים, מאגר של כמעט כל אנשי התוכנה והחומרה בארץ, ותק מאוד מאוד יפה של רכזות, כולם התחילו פה יחד איתנו לפני 15 שנה ונשארו. עובדים בכל זמן נתון עם מעל 1,000 חברות. הלחם והחמאה שלנו זה סטארט-אפים, סטארט-אפים קטנים, בינוניים, גדולים, וסטארט-אפים שכבר הפכו להיות קורפורייטים, סטארט-אפים שנרכשו, אבל אנחנו תמיד היינו מאוד קרובים לעולמות הסטארט-אפים. ומאוד גאים במוניטין שלנו, בזה שאנשים שאנחנו מגייסים לחברות נשארים לאורך זמן. ההתאמה שלנו ברמה מאוד גבוהה. פה זה מין דף כוח כזה, כפי שאמרתי, 1,000 חברות כל שנה, אי אפשר לדחוף את כולם לתוך שקף אחד. לקחנו פה שמות מכל מיני עולמות, חברות בינוניות, גדולות, קטנות, בעולמות ה-AI, בעולמות ה-Security, בעולמות ה-DevTools ועוד ועוד ועוד. בכל החברות האלה אנחנו מצליחות ועוד. בעצם, היום יהיה בעצם 3 מרצות שונות, שלושתנו כבר מעל עשור בגוד פרנדס, מכירות אחת השנייה ואת השוק מצוין. אני אסביר לכם קצת יותר על מצב השוק בהייטק בישראל, איך אנחנו חווים אותו, איך אנחנו רואים אותו כמי שנותן שירות לכל החברות בישראל, ואיך אנחנו רואים את זה כמבט חוצה חברה. אחר כך שלומית תלמד אתכם איך לעבור רעיונות משאבי אנוש בהצלחה, ואיך לכתוב את הקורות חיים בצורה יותר מותאמת היום לעולמות ה-AI. ורונית תעבור לשלב הכי חשוב של הכסף, כמה כסף לבקש, כמה כסף לקבל, ואיך אנחנו באמת שומרים על קוהרנטיות כשאנחנו מדברים על ציפיות שכר. הוובינר אמור, אני רואה ששואלים פה שאלות, קופצות לי, הוובינר אמור להימשך כשעה פלוס מינוס, אנחנו ננסה לדבר נורא מהר, כדי להספיק כמה שיותר, ואני מקווה שנספיק. יש לנו הרבה דברים להגיד, אנחנו לא נוכל לגעת בהכל. ננסה לתת לכם את הדברים הכי חשובים. המטרה שלנו פה זה באמת לעזור. אנחנו ראינו מי נרשם, בסדר? נרשמו גם אנשים שהשתחררו עכשיו מהצבא וזו העבודה הראשונה שלהם, אבל גם אנשים שנמצאים הרבה מאוד שנים באותה חברה ועכשיו נאלצים להתמודד עם פיטורים שהם לא תכננו. המטרה שלנו באמת לנסות לעזור לכם לעבור את הרעיונות כמה שיותר מהר ויותר טוב, וגם לא להיכשל על דברים שהם common knowledge למי שכל הזמן מתראיין, ולא לאנשים שהם כזה חדשים בשוק. אז קצת על שוק ההייטק הישראלי, למה אנחנו נפגשים היום. אי אפשר היה להתעלם מכל הכתבות שיש בנושא ה-AI, פיטורי ה-AI, איך ה-AI מייתר את העובדים, כל חברה שצריכה לפטר ומפטרת כל שנה 20% מהעובדים פתאום מאשימה את ה-AI בתוך הפיטורים. אנחנו רואים שיש גם את השפעת הדולר שהיא בהחלט משפיעה על הרבה מאוד מהחברות הגלובליות, שגם גרמה ככה לתסיסה, ובאמת כל מנהל פיתוח היום נדרש לחשוב האם הוא צריך את כל העובדים, ואנחנו מתמודדים עם הסוגיה הזאת, אנחנו נפגשים כל הרבה מנהלי פיתוח, אנחנו רוצות להראות לכם איך אנחנו חווים את זה, אבל כן החלטנו להפיק את האירוע הזה, כי כן אנחנו רואים שיש חברות גדולות ששחררו הרבה מועמדים לשוק, ואנחנו מרגישים את זה. מידך, עדיין יש כאן את דוח הרשות לחדשנות שיצא החודש, עדיין ניתן לראות שמספר המועסקים בענף ההייטק, בכל ענף ההייטק, לא קטן ב-2025, וגם על הערכתנו, גם ב-2026 הוא לא יקטן. הוא עדיין בסביבות 400,000 אנשים בכל ההייטק, ואני כבר נראה לכם איזשהו ספוילר, לפי מה שאנחנו חווים, כן יהיה הרבה מאוד אנשים שיצטרכו לחפש עבודה, אבל כן יש תפקידים אחרים שהיה יצא, והולכים בעצם להיות מקומות חדשים שנפתחים עבור אנשים אחרים. אז אנחנו ממש חושבים שהמספר יישאר בערך אותו דבר. אני רוצה שתסתכלו דווקא לנתון למטה בצד ימין, אתם רואים יש כאן מין קובייה כזאת בצבע אדום, אנחנו ממש חשים את זה כבר בתחילת השנה. יש המון המון סטארט-אפים, חלקם מתחת לרדאר, שבזכות המהפכה של ה-AI קמים הרבה יותר מהר, מגיעים למרקט פיט הרבה יותר מהר,
ואתם תראו, אנחנו כבר ממש רואים את זה בגוטפרנדס, יהיה הרבה מאוד סטארט-אפים שיקבלו השקעות שהן נרחבות של מיליוני דולרים, או שיגיעו ממש לרכישות ב-2026 וב-2027, אז אין מה להיות פסימיים, אנחנו ממש רואים את השינוי הזה קורה בלייב, של הרבה מאוד סטארט-אפים שאולי פעם היה לוקח להם הרבה מאוד שנים להצליח, או לא היו מצליחים, כי לא היו מצליחים מספיק מהר להגיע להתכנות ברמת הפיתוח הטכנולוגי, והיום מצליחים להגיע ללקוחות גדולים, מצליחים לעשות תהליכים כאלה בהצלחה, ולכן אנחנו כן רואים שיהיה הרבה מאוד חברות חדשות שאתם לא מכירים את השם שלהם ותכירו מאוד בסוף השנה ובתחילת שנה הבאה. מה אנחנו מרגישים? אני באופן אישי עדיין עולה כל יום עם 3 חברות לזום כדי להבין מה הן מחפשות היום, ואין ספק שבעולמות הפיתוח יש שינוי משמעותי ומה החברות מחפשות היום. כלומר, הקורות חיים שאתם כתבתם לפני שנתיים הם לא רלוונטיים היום, הסקיל שמחפשים לפני שנתיים הם רלוונטיים בחלקם למה שמחפשים היום. כל החברות מחפשות הסתגלות לכלים חדשים בעולמות ה-AI. אנשים שהם מפתחים ולא מראים שהם כבר עשו איזשהו שימוש בכלים שכיום כמעט כולם כותבים איתם קוד, אם זה קרסר, אם זה קלוד, ולא יודעים להשתמש בהם, יש סיכוי טוב שלא יעברו את הסינון אפילו הטלפוני של רעיון הטלפוני, כי זה משהו שהוא must. יש היום המון ציפייה לרוץ מהר, ועל כן יש הרבה מאוד אנשים מחברות גדולות, שאנחנו ממש מוצאות את עצמנו, דוחפות לצד השני, ומנסות לשכנע את המנהל פיתוח, נכון שהוא עבד בחברה גדולה, אבל אנחנו מזהים שהוא כן יודע לרוץ מהר, שכן יודע להבין את המערכת, זאת אומרת, כן, יש היום עדיפות בהרבה מאוד חברות לאנשים שעבדו בסטארט-אפים הקטנים בשנתיים האחרונות, והשתמשו בכלי AI ורצו מהר. יש המון שאלות על הביזנס. בעבר זה היה ממש דיכוטומי. התוכניתנים שיהיו תוכניתנים, אם הם רוצים שיהיו רק עם האוזניות מול המחשב, ואנשי הפרודקט ואנשי הסייל שיעבדו מול הלקוחות. היום בסטארט-אפים החדשים של ה-AI אנחנו רואים המון עבודה להבנה עסקית והבנה של איך הלקוחות עובדים, וגם הדרישה הזאת הפכה להיות דרישה שהיא must בסטארט-אפים קטנים, בעיקר בתפקידים של founder engineers, בתפקידים של מועמדים שהתחילו כתוכניתנים הראשונים בסטארט-אפים בתחילת דרכם, וגמישות מחשבתית, שהיום כולנו כנראה נדרש אליה, גם אנחנו, כי השוק משתנה לנו מול העיניים ואין ברירה. אני אתן לכם דוגמה, אני אתן דוגמה את וויקס, למרות שהם עשו הרבה מאוד צעדים שהם מאוד הגיוניים, ועשו את זה מאוד מהר, ובגלל זה מאוד מבאס שהם נאלצו לפטר קבוצה גדולה של אנשים, אבל הם, אני חושבת, הראשונים שאמרו בעצם, אנחנו כבר לא מחפשים תוכניתן Java, תוכניתן פייתון, אנחנו מחפשים מישהו שהוא יהיה AI engineer, וממעבר של באמת גילדות שהיו לפי תחומים מאוד ספציפיים, עברו ל-AI engineers, שאני כן רואה עדיין שיש חלוקה של אולי אנשים שיותר מתמקדים בבקאנד, או יותר מתמקדים בפרונט-אנד. אבל הרבה פעמים חברות שפעם התעקשו ואומרים, רוצה רק מישהו עם ניסיון בגו, או רוצה רק מישהו עם ניסיון בסקאלה, אומרות לי, לא משנה מאיזה שפה הבן אדם בא, יותר חשוב לי ארכיטקטורה, יותר חשוב לי שהוא יודע לעבוד עם AI ולקרוא את מה שהוא כותב, את הטעויות שבו, אז אני חושבת שיש פה גם בשורה. זאת אומרת, אם אתם היום מפתחים בשפת .NET, ואתם רואים שאין הרבה הזדמנויות בשפת .NET, כן אני חושבת שיהיה יותר הזדמנויות היום לעבור לגו או לסקאלה או אפילו לראסט, מאשר היה לפני שנתיים, וזה איזשהו יתרון בתחום הפיתוח. דיברתי על תפקידים חדשים, אז בואו ננסה רגע לחשוב איזה תפקידים חדשים אנחנו רואים שהם כבר מאוד שכיחים בכל החברות. אז מחפשים הרבה מאוד חברות מישהו שידע להבין אסטרטגיה של בינה מלאכותית. אני בכלל ראיתי שיש המון חברות, שיש חברות גדולות כמו מייקרוסופט וכמו סיילספורס, וגם סטארט-אפים גדולים כמו פאפאיה, של אנשים שהיו מנהלי פיתוח, ובעצם עברו לאיזשהו תפקיד, שהוא תפקיד של IC, של AI. מישהו שמסתכל רגע על המערכת ואומר איזה טכנולוגיות של AI אני עושה כדי לשפר את המערכת. המועמדים האלה הם מאוד נדרשים בהרבה מאוד חברות, כי חברות רוצות להיות יותר תאמות ל-AI, ולמוצר שיש לה כבר מוצר ויש לה כבר מערכת מסודרת, צריך שבוא מישהו בחוץ וינהל את זה. אז זה תפקיד של AI Software Manager,
Gen AI Developer זה תפקיד אני חושבת שנפתח הכי הרבה בחצי שנה האחרונה. הם מבקשים מכל מיני כיוונים, בסדר? זה יכול להיות גם מישהו שרק מפתח אייג'נטים, עושה אוטומיזציות ל-AI, וזה יכול להיות מישהו שהוא ממש עושה פרומפט אנג'ינירינג ויודע אפילו לאמן את המודלי בסיס, כן, יש סטארט-אפים מתחת לרדאר בארץ שעושים גם את זה. זה התפקיד שהכי מבוקש היום בשוק. אנחנו כן רצינו לתת פה איזשהו זרקור לפאונדינג אנג'יניר, כי קמים כל כך הרבה סטארט-אפים וכל כך הרבה הזדמנויות לאנשים שרוצים, שאולי מיצו קצת את עולם הסטארט-אפים גדולים או חברות גדולות ורוצים להיות משמעותיים ולהקים דברים מאפס. יש היום המון המון הזדמנויות של פאונדינג אנג'יניר. AI Security Researcher, אני חושבת שהתחום הזה של Security, או מי שבא מתחום ה-Security, קיבל את הבוסט הכי משמעותי בתוך המהפכה הזאת. יש כל כך הרבה פרצות וחולשות חדשות שצריך לחקור. יש כל כך הרבה מוצרים שעבדו עד עכשיו ובזכות המודלים הולכים להשתנות. אז יש כאן המון המון המון, אם אתם מכירים חוקרים, והחוקרים האלה עוד לא נכנסו לבחון היבטים של AI, אז תשלחו אותם אלינו. יש דברים מאוד מעניינים שאפשר לעשות בהרבה מאוד כסף. כמובן שצריך גם חוקרים שיחקרו את המודלים, ופה זה נתן פתח להמון המון אנשים שהם דווקא בעלי PhD או MSc שהם יוצאי אוניברסיטה, והיום הם יכולים לעבור מהאקדמיה ממש לחברות מוצר. ו-Solution Engineer, שזה תפקיד שחזר לתחייה, פעם קראו לזה FAE, זה תפקיד שאומר, אני בעצם בשני כובעים, כובע אחד אני מול הלקוח, מבין מה הוא צריך ואיזה פיצ'רים הוא צריך, כובע שני, דואג אפילו לפתח חלק מהפיצ'רים היותר בסיסיים, ונותן למחלקת הפיתוח לפתח את הדברים היותר מורכבים. היום השוק ממש בנוי על המון design patterns מאוד מאוד גדולים, והתפקיד הזה תופס תאוצה כמעט בכל חברה. אם אתם צריכים לחשוב איך לקבל יתרון בשוק התעסוקה היום, ואתם היום עובדים עדיין, אז תנסו לחשוב איך אתם יותר מבינים את הארכיטקטורה, ופחות רק כותבים את הקוד, כי זה בעצם ערך שיש לכם היום אל מול ה-AI שיודע לכתוב קוד ברמה ממש לא רעה, וגם תדעו איך להציג את זה קדימה. וכמובן שהשאלה היא כבר לא מי הכי מבריק בחדר, כי יש אנשים מבריקים, ותמיד נשארתם מבריקים. אבל היום מה שהמנהל פיתוח שואל, זה מי יעיץ הכי מהר את הארגון שלו קדימה. ולפני שאני מעבירה את השרביט לשלומית, אני כן רוצה להיות אופטימית. כי יש עכשיו באמת איזושהי תקופה שהרבה מאוד חברות פיתרו הרבה אנשים, מה שיצר יחסית הרבה מאוד אנשים שמחפשי עבודה בשוק, התחרות היא טיפה יותר קשה, אבל אני כן יודעת לזהות את ההזדמנויות שקמות בזכות ה-AI, ואנחנו בגודפרז ממש ננסה לעזור לכם למצוא את התפקיד הבא שמתאים לכם ויקדם לכם, ויכול להיות שזה גם, שעכשיו זו תקופה פחות נעימה, זה לא כיף לחפש עבודה, בטח שלא תכננתם, אבל יכול להיות שזה כן יפתח לכם פתח לחיים יותר מעניינים, יותר כיפים, וכאילו הזיז אתכם מאזור הנוחות, גם אם היה נוח. אז יאללה, לפני הסוף, כל הזמן שואלים אותי על שכר. אז רונית תגיד לכם בסוף כמה לבקש ואיפה הטבלות, אבל השכר ב-2026 עלה, בסדר? אנחנו רואים את כל החוזים. התפקיד של גודפרנדס זה לתווך בין מועמדים לבין סטארט-אפים, ואנחנו מקבלים את השכר שלנו מהסטארט-אפים, אנחנו רואים את כל החוזים של כל מי שחותם. השכר הממוצע למי שסגר, בסדר? עלה. עכשיו, אני לא אומרת שהשכר של כולם עלה. כמובן שבסוף מי שמקבל חוזה זה אלה שיש להם, שהם הסיניורים. מי שמקבל מעל 40 זה אנשים שעוברים טוב מאוד את התהליכים, זה בדרך כלל אנשים שמחזיקים כמה חוזים בבת אחת. אבל בסוף הממוצע הוא לא משקר, ויש כאן מאות השמות שאנחנו עושים כל חודש, והממוצע עלה. דרך אגב, יש פרמיה ל-AI שכבר רואים אותה, והפרמיה הזאת היא משמעותית. יש 5% שכר יותר למי שכבר יש לו שנתיים בעולמות הבינה מלאכותית, זה לא מי שכתב עם קלוד, בסדר? זה מי שיודע להשתמש ב-AI כדי להפוך להיות הרבה יותר יעיל. מי שיודע להיות תוכניתן על כזה, שיודע להפעיל הרבה מאוד תהליכים במקביל, הם אלה שמקבלים את הפרמיה הזאת, ואתם צריכים להבין, לפעמים שווים 5 תוכניתנים.
אז ברור שמקבלים יותר. אני רואה שיש שאלות, אבל כדי שלא ייגמר הרצף, אנחנו ניתן לשלומית ולרונית, ואחר כך אני ורונית נשאר לענות על שאלות. יאללה רונית. יאללה שלומית. שאלות מעניינות שנשמח ככה לענות לכם. אז ברוכים הבאים, לי קוראים שלומית, נעים מאוד. אני 15 שנים בעולמות של הניהול של הגיוס, בעצם עברנו את מהפכת הלינקדין, עברנו הרבה מאוד מהפכות, ועכשיו אנחנו באמת בעולמות של ה-AI, ואני אשמח בעצם לשתף אתכם כחוויה שלנו, על איך אנחנו למדים את השוק של המועמדים, ובאמת להרחיב על חלק מהדברים ששירי אמרה פה ככה לעומק. אז מה שאנחנו נדבר כרגע זה באמת על השלבים של הגיוס, בהתמקדות באמת של השיפטינג מהעולמות של AI. אז ככה באמת כבר בהגשת קורות החיים אנחנו רואים את ההתערבות של ה-AI, אנחנו יודעים שאתם בעצם מכינים את קורות החיים שלכם ביחד עם ה-ChatGPT וביחד עם ה-AI, וזה בסדר, גם המעסיקים יודעים את זה. זה רק צריך בהיבט הזה באמת לשים לב לאותנטיות שבדבר, זה מה שאני ממליצה, ובאמת להיצמד לדברים שבהם יש לכם ניסיון, וזה בסדר, ולגמרי זה כלי לגיטימי לכתוב את קורות החיים. אז זה ככה בהגשת קורות חיים, וכמובן כשעוברים את השלב הזה מגיעים לרעיון של המבחן הטכני, כשכן אני אתן לכם איזושהי אנקדוטה, שהיום כבר בתוך המבחן הטכני, במקום לתת ככה שאלה שכוללת בתוך הפיתוח קוד, כבר נותנים שאלה, קוד שבעצם AI כבר כתב, ובעצם אתם צריכים לכתוב, למצוא מה הבאג שבקוד, וזה בעצם איזשהו שינוי בעצם מהמבחנים הטכניים שהיו עד כה, אז זה ככה ברמה הזו. כמובן שבמידה וזה מצליח, תעברי אחורה, יש רעיון התנהגותי, שבעצם זה רעיון ה-HR מה שנקרא, שבודק את ה-DMA, ממליצים, וחוזה משא ומתן, נרחיב על זה בהמשך. אחלה. אז באמת, כמו ששירי קודם אמרה, מאוד מצטרפת לשינוי הזה. בעצם בעבר היינו כותבים קורות חיים בצורה שהיא מאוד מאוד ממוקדת שפה. אני תוכניתן פול סטאק, אני כותב בנוד ריאקט וככה. אז באמת היום יש שינוי, בעצם יש יותר הערכה בעצם לא לשפה, דווקא השפה הפכה להיות פחות ופחות קריטית, אלא באמת לכתוב, אני ממליצה בעצם לכם לכתוב את כל מה שהתנסיתם ב-AI. עכשיו, ההתנסות ב-AI זה כמובן יכול להיות מההתנסות הבסיסית ביותר עם כלי AI, שכמו שככה נאמר קודם, Clojure ו-ChatGPT וכדומה. זה יכול בעצם, השלב בעצם המתקדם יותר זה בניית אייג'נטים, ופה אתם צריכים באמת לפרט מה בדיוק עשיתם, עד באמת תפקידים של ממש מחקר ומימוש אלגוריתמים ודברים קצת יותר מורכבים. שימו לב, ככה. אז באמת, מה חשוב לנו, ואני מסתכלת פה בצד של המגייסת, מה חשוב לנו לראות בקורות החיים. אז בעצם המערכות היום הן גם מבוססות, מערכות הגיוס הן היום גם מבוססות AI, ובעצם מה שחשוב זה באמת שהבאזוורדס שאנחנו רוצים שיהיו לכם, יופיעו בקורות החיים. אז באמת תשתמשו במילות מפתח, באמת להדגיש דברים שהם פעם אולי היו פחות מודגשים, אוטומציות של תהליכים, פיתוח, ובעצם מה עשיתם כדי לייעל את התהליך בארגון, שימוש ב-AI, פיתוח אייג'נטים, וגם soft skills. בגלל שיש, ככה בהמשך באמת למה שנאמר קודם, בגלל שיש יותר צורך בנגיעה בביזנס, בנגיעה ב-customer facing, בנגיעה בפרונט, אז גם נושא של soft skills נכנס היום יותר ויותר, הובלת פרויקטים, עבודה מול לקוחות, עיסוק בצד הביזנסי, גם מנהל פיתוח, התעסק היום לא מעט בצד הביזנסי, ותכף נדבר על זה בהמשך, נרחיב.
אוקיי, אז מה ככה כן לעשות בקורות חיים? באמת פתיח קצר שמפרט על הניסיון שלכם, זה מאוד מאוד חשוב, גם אם אתם רוצים לשמור על דיסקרטיות, לנו, אנחנו בגוד פרנדס בהחלט עושים את המקסימום בשביל לשמור על דיסקרטיות, וכן תפרטו את עולם התוכן שבהם בעצם החברה מתעסקת, זה מאוד מאוד חשוב ויכול לקדם אתכם, את הפירוט של המשימות, תדברו את מה אתם עשיתם בעצם, במה אתם לקחתם חלק, לא כחלק מצוות שעשה ופיתח ועשה, אלא מה אתם, איפה אתם הרמתם את הצוות, מה אתם לקחתם תחת האחריות שלכם וכדומה. הצעה שלי וככה טיפ מאוד מאוד גדול וככה חשוב, כי אתם חלקכם פה התחברתם, כי בעצם אתם כחלק באמת מגל שהוא אי אפשר להתעלם ממנו, של פיטורים ככה באמת במשק. ובאמת כשאנחנו מסתכלים, כי אנחנו בעיניים HRיות מסתכלים על קורות החיים, וברגע שיש בעצם איזה שהם פיטורים שהם יותר מסיביים, כמו למשל סגירת סייט, כמו למשל חברה שבעצם פיטרה באמת מוצר שלם וככה, אז כן, אני מאוד ממליצה לכתוב את זה בקורות החיים, כי בעצם זה מסביר את הקפיצות בקורות החיים. זה בעצם מעיד על זה שאתם לא פוטרתם לאור זה שלא ביצעתם, הביצועים שלכם הם לא מספקים, אלא דברים שבאמת לא תלויים בכם, וזה מציג אתכם באור טוב יותר. וזה באמת טיפ מאוד מאוד חשוב לקחת ולכתוב סיבות עזיבה מאוד מאוד קצרות, סגירת סייט, קיצוצים וכדומה. בואו נדבר קצת על לינקדין ריקרוטר, מה שנקרא בעצם הכלי הכי חשוב של מגייסת טכנולוגית היום. אפשר להעביר. מהמם. אז בעצם יש פיצ'ר שנקרא Open to Work, אני מניחה שאני לא מחדשת פה לרובכם, בעצם כן כדאי לפתוח את זה, וכדי שזה בעצם יקפוץ לאלגוריתם של המגייסת, והיא תוכל לראות שאתם מחפשים עבודה, ובאמת תפנה לכם ככה יחסית מהר, ותוכלו לקבל טלפון. כמובן שלהוסיף כמה שיותר סקילס, ואני מזכירה, גם סקילס שקשורים לשפות וכדומה, אבל גם סקילס שקשורים לדברים יותר רוחביים, soft skills כמו שהזכרתי קודם, people business oriented, שירי הזכירה קודם founding engineer, כל המילים שבעצם כמובן בהישאר באותנטיות שאתם בעצם עושים את זה, אבל ככל שתוסיפו יותר דברים רלוונטיים, גם כלי AI כמובן, זה באמת יקפיץ אתכם יותר קדימה ויותר חזק. הלאה. מהמם, בשלב הזה של הניסיון באמת, ככה אחזור ואגיד, כן תשתמשו במילים ובכלים ובטכנולוגיות שעבדתם, אפשר לעבור הלאה, זה באקספיריאנס. זה דוגמה טובה לתפקיד שנקרא Security Researcher. הרבה מאוד מהחוקרים אצלנו כותבים Security Researcher וזהו. אז מצד אחד זה מאוד ככה מתרגר ומאוד ככה מסקרן, אבל מהצד השני, ככל שתרחיבו יותר בסקילס שלכם, ככה הסיכוי שלכם גדל לאייש משרה ספציפית שתתאים ותהיה הולמת את הניסיון שלכם. לדוגמה פה הבן אדם בעצם היה ב-8200 והיה חוקר באמת סקיוריטי, וכן הוא ציין פה את הסקילס, ותשימו לב, הוא ציין פה את הניסיון גם ב-C וגם בלינוקס אינטרנלס וגם בנטוורקינג. זאת אומרת שאם יש לי חברה היום שמחפשת חוקר שכן מתנסה באינטרנלס והוא בא מרקע של תקשורת, הסיכוי שהבן אדם הזה יקפוץ קודם לריקרוטרית הוא גבוה יותר, וסיכוי ההתאמה שלו גבוה יותר מאשר שבן אדם שיכתוב Security Researcher, אז להוסיף סקילס רלוונטיים. הלאה. כמובן שכל סממן הצטיינותי הוא חשוב, ולא רק, אני רוצה לחדש פה, חברים, לא רק לג'וניורים, זאת אומרת גם אם אתה סיניור, שיש לך 8 שנות ניסיון, עדיין יש לנו לקוחות שמחפשים את האנשים היותר מצטיינים, שקיבלו ציונים יותר גבוהים, מאוניברסיטה וכדומה, אז לא להחסיר את ההצטיינות, לא להצטנע פה, זה לא המקום. וכמובן, אם יש ניסיון ביחידה טכנולוגית, פה במקרה הזה פסגות, אז להדגיש את זה, זה עוד איזשהו סממן להיותך טלנט, וזה שיתרו אותך למקום מאוד מאוד איכותי. מעולה. אז הכי פשוט באמת, הכי פשוט והכי פחות מועיל, זה להגיש קורות חיים ב-Easy Apply. זאת אומרת, יש רובריקה בלינקדין ובאמת לעשות את זה.
אני כן יכולה להגיד שבמידה ובעצם, זה בעצם יכול להגיע באמת לאותו מגייס ולהיבלע בין הרבה מאוד קורות חיים שנשלחים באותה הדרך. אני רוצה להציע את האופציה של באמת להגיש קורות חיים דרכנו, דרך גוטפרנדס, שפה בעצם לנו יש את הניסיון האמיתי ואת הקשרים הרלוונטיים ואת המוניטין הרלוונטי, בעצם לקחת את המועמד, לקחת את המשרה ובאמת לקדם אותו למול המנהל המגייס עם הרבה מאוד ניסיון והרבה מאוד ערך מוסף שיש לנו, וכך קורות החיים שלכם לא הולכים לאיבוד ונבלעים. אז מאוד מאוד חשוב להגיש דרך גוטפרנדס, אנחנו יכולים פה לתת ערך מוסף אמיתי. הלאה. בואו נדבר קצת על שלבי הרעיון, טיפים. אז זה ככה באמת, יש את שלב הרעיון הטלפוני, שהוא בעצם טרום הרעיון הפרונטלי, שבו בעצם מתקשרת מגייסת, שרוצה להבין את ההתאמה הראשונית שלכם. אז כן באמת מומלץ לענות לשיחה הזו בצורה רצינית. אם אין לכם את האפשרות להיות מרוכזים וככה להיות כולכם בתוך השיחה, באמת עדיף שתקבעו למועד מאוחר יותר. כן רצוי לעשות הכנה מסוימת לפני הרעיון המקצועי, לענות בצורה קולעת ובצורה שוצפת, לא לענות תשובות מלאות, זאת אומרת לענות תשובות מלאות ולא ארוכות מדי. כן תתכוננו על זה, וכן תתכוננו לנושא הזה של סיבות עזיבה, ופה אני שוב מדגישה, אם יש סיבות עזיבה לגיטימיות, כן, תגידו את זה כבר במעמד הזה של הרעיון הטלפוני. זה יכול באמת לקדם אתכם וככה באמת להתגבר על איזשהו נקרא לזה אתגר בהיבט הזה של הפיטורים. אז בואו נדבר על המשולש שאנחנו אוהבים, של ה-HR. בעצם ברגע שאנחנו בוחנים את הרלוונטיות של ההתאמה של מועמד ומשרה, בעצם אנחנו בוחנים מספר דברים, כמובן שההתאמה טכנולוגית ויכולות למידה. אני כן אגיד שהיום בעצם ההתאמה לתרבות היא מאוד מאוד חשובה, מכיוון שאנחנו נמצאים בעולמות, בפרט בסטארט-אפים, אבל לא רק, אנחנו נמצאים בעולמות כל כך מתקדמים, כל כך דינמיים, כל כך פלואידים, שבאמת הרבה פעמים, כמו שגם שירי אמרה קודם, נדרשת גמישות מחשבתית, חשיבה, דינמיות, חשיבה שהיא יותר יכולת להתמודד עם מעברים בצורה מאוד מאוד קלה. פה בוחנים את ה-DNA ביחד עם ההתאמה הטכנולוגית ויכולות הלמידה, זה לא פחות חשוב. וכמובן התאמה למנהל המגייס ולאנשים בצוות, כי הם מחפשים אנשים יסתדרו עם הצוות ושתהיה דינמיקה טובה, זה כמובן תמיד יכול לעזור ולסייע. זה לגבי זה. קצת על שאלות נפוצות ברעיונות ה-HR, אז באמת השאלה שבאמת ניגע בה היום הכי הרבה, זה בעצם למה אתה מחפש עבודה, או למה פוטרת, או מה בעצם, למה אתה פה היום? ובעצם בשאלה הזאת, בעצם רוצים לבחון את המוטיבציה שלכם. אחד, רוצים שבאמת תציגו את המקום האחרון שלכם, מאוד רצוי להציג אותו בצורה שהיא לא תשחיר את המקום האחרון שממנו באתם. אפשר לומר, היה לי אחלה תקופה שבה לקחתי ארגז כלים מאוד מאוד חשוב, וכמובן עכשיו אני מראש קדימה, כי אני מחפש דברים יותר מאתגרים וכדומה, וכמובן אם נסגר סייט או פוטרת מסיבות לגיטימיות, כמובן נציין את זה. אז באמת, בשאלה מהסוג הזה, כן שווה לספר, להבליט את המוטיבציות שלכם לתפקיד האחרון, אבל לא לשכוח מאיפה הגעתם ומה יכולתם לקחת מהתפקיד הקודם. יש עוד הרבה מאוד שאלות, אבל אנחנו נתמקד כרגע בשאלות שהן רלוונטיות אליכם, לקהל היעד שנרשם פה לוובינר. בואו נדבר רגע על הפיל של החדר. דיברנו קצת על למה פיטרו אתכם, אז באמת, כמו שאמרתי גם קודם, אני אגיד שוב, באמת להציג את הפיטורים, לדבר באופן מכבד על מקום העבודה, להתמקד בתוצאה, כן לדבר באופן אופטימי וחיובי, כמו ששירי דיברה קודם, באמת להסביר את הקיצוצים, החברה קיצצה מוצר מסוים, סייט, שינויים ארגוניים וכדומה. האופן שבו תתייחסו לפיטורים יכול להעיד על הגמישות המחשבתית שלכם ועל ההסתגלות שלכם לשינויים והתמודדות עם חוסר ודאות, וגם איך אתם קמים מאותה סיטואציה שהיא לא תמיד פשוטה. בעצם העולם הזה של ההייטק הוא מלא ככה רכבות הרים ותהפוכות, ואדרבה עכשיו,
אז איך אתם נעים ביחד עם השינויים, וכמה מהר אתם קמים והופכים את זה דווקא לצמיחה. בואו נדבר על שלב נוסף, שזה שלב הממליצים. ככה באמת, אני לא יודעת אם אני מחדשת פה, כי יש פה אחוז שהוא אחוז לא קטן. 20% מהתהליכים נופלים בשלב הממליצים. זה שווה התייחסות, זה שווה שבאמת נשקיע בשלב הזה, ולא נתייחס אליו כאל שלב שהוא על הדרך וכבר התפקיד שלי. לא, אני יכולה להגיד לכם כמנהלת מגייסת מבפנים, שאני אישית שמה דגש מאוד חשוב על ממליצים, מאוד חשוב קודם כל להתחיל ולסיים טוב במקום עבודה. ואחרי שכבר סיימתם, כן תבחרו בקפידה את הממליץ שלכם, כן תכינו אותו לשיחה, כן תספרו לו על התפקיד שאליו אתם מתמודדים, וכן שימו לו את הדגשים שחשוב לכם שיבואו לידי ביטוי בשיחה. תבינו שמדובר בבן אדם שמתנסח בצורה מצוינת, שתוכל להציג אתכם בצורה שלא תעורר ספק לגבי העבודה שלכם. אז זה ככה טיפ מאוד מאוד חשוב, לא כולם עושים את זה עד היום, אני חייבת להגיד, אז ממש ממליצה. זהו. כמה טיפים אחרונים לקראת הסוף. אתם מוזמנים גם לצלם מסך, עוד מעט גם מרינה וככה נשלח לכם את כל המצגת, אבל בהחלט זה דברים שככה ממש תוכלו להשתמש בהם הלכה למעשה ממש ברעיון הבא שלכם. אז באמת תהיו עקביים בפרמטרים של החיפוש של המשרה. אל תקפצו מהר בין תפקיד לתפקיד. כן חשוב להראות איזושהי יציבות, כן חשוב לראות איזושהי סטביליות. תכינו מראש שאלות לרעיון, כדי בסוף הרעיון באמת להראות שיש לכם את השאלות הרלוונטיות, וכן להראות עניין, לא להרחיב יתר המידה בתשובות שלכם. תנו למראיין להוביל, אל תהיו זה שמוביל את הרעיון. זאת אומרת, המטרה היא באמת שיובילו אתכם ואתם תעלו בצורה קורקטית, כי אנחנו רוצים לקחת את המראיין לאן שהוא רוצה לקחת, ולתת לו להוביל. תנו דוגמאות ספציפיות, תמיד תכינו לכם ב-back of your mind, ב-back of your mind, דוגמאות, כי מראיין טוב הוא מראיין שלא ישאל שאלות פתוחות סתם, על כל שאלה הם יבקשו מכם דוגמה, אז כן שיהיה לכם מוכן מראש. גם לא ביטחון עצמי מופרז, או ככה, זה כן לבוא עם צניעות מסוימת. דיברנו על עקביות, אז באמת תכף רונית גם תדבר איתכם על ציפיות שכר. כן תבואו עם משהו שהוא תואם שוק, יש טבלאות שכר, וגם באתר של גוטפרדס יש טבלאות שכר מאוד מעודכנות בכל רגע נתון, אז תבואו מסודרים ומדויקים גם בהיבט הזה, ורונית תרחיב על הנושא הזה. מצוין. אז אני רוצה להציג לכם את רונית. שלום לכם, אז נעים להכיר, אני מנהלת תהליכי גיוס כבר 20 שנה, אבל מי סופר, מנהלת קריירות של מועמדים, כן, טכנולוגים. אני פה ה-VP Sales בחברה, מנהלת את צוות האקאונטים שלנו. בואו נעבור עכשיו, אחרי שעברתם ככה את הרעיונות וראיתם שהגעתם למצב של חוזים, משא ומתן על חוזים ואיך מתחילים. עכשיו חשוב לי לציין, ותבואו ותתייעצו גם איתנו בגוטפרנד, אתם יכולים לשלוח אליי ספציפית גם, ולשאול אותי. בכל שלב, בתחילת הרעיונות שלכם, ישאלו אתכם על ציפיות שכר, אוקיי? תנו תמיד מספר, תעשו את בדיקת השטח שלכם, הרקע לפני, ותגיעו עם מספר, כי גם בשלב האחרון או באמצע שישאלו אתכם, תהיו עקביים, תיתנו את אותם מספרים. אז אפילו לפני תתייעצו איתנו, אנחנו נדע להגיד לכם. אז ככה, אז בשלב החוזה, תערכו, כמו שאמרת, את המחקר המקיף, תראו שאתם מעוניינים בתפקיד, אבל תשאירו את הקלפים אצלכם, באמת, כל התפקידים שאתם מגיעים אליהם, תגיעו פתוחים, תשמעו, תהיו במיטבכם, תימנעו מלעדכן כמובן שאתם מגיעים לשלב חוזה, עוד לפני שחתמתם, לא לעדכן בחברה שבה אתם עובדים שאתם מחפשים, במידה ואתם עדיין עובדים, לעדכן רק בסיום וחתימת החוזה. אם במהלך התהליך הבנתם שאתם לא תרצו להמשיך, עדיין עד שלא תחתמו ותגיעו לשלב הסופי במקום שאתם רוצים, תשאירו את הדלת פתוחה תמיד, ותמיד לסיים גם בצורה נעימה. להגיד כרגע קיבלתי הצעה אחרת, אם זה יהיה רלוונטי בהמשך אני אשמח. הדבר השני זה ציפיות שכר. זה כמו שאמרנו, סליחה, אפשר לעבור הלאה. לינוי, אפשר לעבור הלאה. יופי.
אז כמו שאמרתי, אתם יכולים לבדוק את טבלאות השכר שלנו באתר, לוודא באמת שהתנאים תואמים למשרה שלכם, לתפקיד, לשנות הניסיון, לבדוק איתנו כמה אתם שווים. עכשיו, במידה ואתם כמובן מקבלים כמה חוזים במקביל, אני תמיד אומרת, תיקחו איזה אקסל ותשקללו בו, לאורך כל שנות הניסיון שלי, לקחת 3 דברים בחשבון, אישי, מקצועי, שכר ותנאים, אוקיי? קודם כל זה האישי, תיכנסו לארגון, תבינו איך הרגשתם, איך האנשים שפגשתם, מה הפוטנציאל שלכם ללמוד מהצוות שקיים, מי האנשים, תחפשו קצת מאחורי הקלעים כמובן, אם זה באמת ברשתות, אם זה איתנו, להתייעץ איתנו זה תמיד מאוד עוזר, כי אנחנו כל כך הרבה שנים מכירים כל כך הרבה חברות, יש לנו המון המון אינסייט לתת לכם. האם איזון בית עבודה מתאים לצרכים שלכם, לא מתאים לצרכים שלכם, יש באמת כל מיני סוגים, המיקום, כמה זה קרוב לבית, כמה זה רחוק, כמה היברידיות יש, גם אם המקום רחוק ועדיין יש לכם את האופציה לעבוד מהבית והמשרדים רחוקים, זה מאוד מאוד חשוב. ברמה המקצועית, מה אופי המוצר, מה סוג המוצר, האם זה מעניין אתכם, האם העבודה הטכנולוגית באמת מקדמת אתכם, אוקיי? סרגל הכלים הקיים שלכם, כמה הוא הולך לגדול ולצמוח, ומצד שני, כמה אימפקט אתם תיתנו, כמה אתם יכולים להשפיע על המוצר, והזדמנות לפתח את עצמכם מן הסתם תוך כדי, האם יש שם מערכות שאתם תקימו מאפס, האם הטכנולוגיות שם באמת מתקדמות, האם יש שם מסלול קריירה שתוכלו לנהל, כל הדברים האלה, אלה דברים שיש לנו מידע ידוע מראש כבר, אז ממש ברגע שמגיעים לשלב הזה, ההתייעצות איתנו וההבנה מאחורי הקלעים מאוד מאוד יכולה לסייע לקחת החלטה כזאת. שכר ותנאים כמובן, compensations, גם אחד הדברים שאנחנו כמובן משקללים בכל הנושא הזה של משא ומתן של החוזה, כמה השכר הזה רלוונטי לשוק היום, אוקיי? יש מקומות באמת ותפקידים שהשכר היום הוא יותר גבוה קצת, ויש תפקידים שביחס לשנים קודמות הוא ירד. אז באמת ההתייעצות איתנו היא מאוד יכולה לעזור לכם לדעת איפה אתם עומדים ומה כדאי לכם לבקש. התנאים מסביב, לא לשכוח כמובן, אם זה מענקים, אם זה תנאים סוציאליים, בונוסים, כל מה שקשור בזה, אם זה אופציות, אם זה RSUs, אז זה באמת אלה דברים שצריך לקחת בחשבון, לשאול כמובן גם את הלקוח וגם לשאול אותנו, עד כמה החברה והשוק באמת יציבה בשוק. דברים שאפשר לדעת, אם זה דרכנו, אם זה באמת מהאתרים, לאן החברה מתקדמת, האם היא לקראת באמת איזשהו אקזיט, האם היא הולכת באמת לעשות הנפקה, האם זה סטארט-אפ פרטי, גם הרבה מידע שיכול לתת לכם אינסייט לגבי הרצון והצורך שלכם לחתום באותו מקום. זהו, אופציות ומניות, כבר דיברנו על זה בהחלט, אז שאלות, באמת חשוב בשלב הזה של המשא ומתן פשוט לפנות אלינו, אנחנו יכולים לתת לכם כל כך הרבה מידע שיכול לעזור, ובסוף האינטרס שלנו משותף, תמצאו את המקום הכי טוב עבורכם. לא שומעים אותה. גם שלומית פותחת מצלמה, ושאלתם פה המון המון שאלות, ניסינו תוך כדי כזה, ניסינו תוך כדי לענות. רונית ושלומית, ננסה רגע לענות פה, יש כאן המון המון שאלות, וננסה לענות על מה שעוד לא הספקנו. רצנו על המון המון דברים. אז דבר ראשון, אני חושבת, למי פונים בסוף? אני שמה פה את המייל שלי, בסדר? אני אסנן, כל מי שרוצה לשלוח קורות חיים, לוודא שהם הגיעו לכתובת הנכונה, יכול לשלוח אליי, אני אסנן ולוודא שמישהו מגיע לכאן. שאלו אותנו הרבה איך זה הולך עם המשרות באתר, כי יש הרבה וכמה לפנות, אני כן אפרט רגע על הדבר הזה, בסדר? גוטפרנדס, כפי שהסברתי, היא חברה של 90 עובדים ועובדות. היא מחולקת לכמה מחלקות. יש מחלקה אחת, שהיא מחלקה שמסננת את כל הקורות חיים שמגיעים אליכם. יש מחלקה אחרת, שהיא זאת שמראיינת אתכם, ויש מחלקה אחרת שהיא זאת שבסוף מציעה לכם את המשרות. המשמעות היא שמספיק להגיש למשרה אחת באתר, כדי שזה יגיע ויעבור את כל השרשרת. עכשיו, כן יכול להיות שהניסיון שלכם לא רלוונטי, אין לי עכשיו משרות של שיווק, אין לי משרות של סולושן ארכיטקט רק של שנה ניסיון, כאילו יש הרבה תפקידים שלמרות שיש לנו 1,000 משרות פתוחות, אף אחד מהם לא תואמת את הניסיון שלכם. במקרה הזה בדרך כלל אנחנו נקטלג אתכם במערכת ולא נראיין,
כי יש לנו המון אנשים לראיין, במיוחד עכשיו שהשוק מוצף במועמדים, שהם כן רלוונטיים, אנחנו צריכים איכשהו כל הזמן להנדס את הזמן שלנו כדי להספיק כמה שיותר, להפתם אותו, אז ברגע ששלחתם קורות חיים, אין לי בעיה שתקפיצו אותם עוד הפעם בעוד חודש, בסדר? אני אראה אותם, זה יכניס לי בתוך המערכת שאתם מחפשים עבודה עדכני, ושתפתח לי משרה, אתם הראשונים שתעלו, אבל ככה זה עובד אצלנו מבחינת הלו"ז, אנחנו לא חברה בוטיקית קטנה, אנחנו כבר מאוד מאוד גדולים, בסדר, מגייסים 150-200 אנשים כל חודש, ובהתאם גם מנסים לעבוד מאוד מאוד יעיל. אני שואלת כל מיני שאלות, מישהו לא רואה את המייל שלי, למה? רשמתי, כי זה לא שלח לכולם, רגע, רק שנייה, everyone, רגע, אני שולחת את המייל שלי. אני אכתוב בצ'אט את המייל שלך. לא, הנה, עכשיו אני רושמת, הנה. מישהו שואל אותי אם אנחנו מתעסקים גם בחומרה. התשובה היא כן, מתעסקים גם בחומרה, ונשמח לקבל קורות חיים ולבחון לפי התאמה למשרה, גם אם זה board design, chip design, system engineer, validation וכו' וכו' וכו', verification. אוקיי, יש כאן המון שאלות. אז נתחיל לשאול שאלות, חלק אני אענה, חלק אני אשאל אתכם. אז השאלה הראשונה זה, אני רואה ומסתכלת מלמטה למעלה. באיזה שלב הכי כדאי לשאול על work-life balance, אם בכלל, בלי שזה ראה, כאילו אני לא רוצה לעבוד. אז אני חייבת להגיד תשובה. אם אתם מחפשים דרך גודפרנדס, ברגע שתגידו לי, אני רוצה 3 ימים לצאת ב3, או אני רוצה לפחות יומיים מהבית בקו רכבת, אז אני כבר אסנן לכם, בסדר? יש לי, לא יודעת, 100 משרות תוכניתן פייתון, ואחרי שתגדירו לי מה אתם רוצים, אז יישאר לי 45 משרות שאני יכולה להציע לכם, ותוכלו לראות מה יכול להיות רלוונטי. אז אם אתם רואים דרך חברת השמה, אנחנו אמורים לדעת גם את המידע הפנימי של האם עובדים מצאת החמה עד צאת הנשמה, כן, יש חברות כאלה. אנחנו צוחקים שיש כמה סטארט-אפים, שכנראה מאוד יצליחו, אבל לא יתאימו לכולם, הם עובדים 7 ימים בשבוע, יומיים היבריד, כאילו שישי שבת עובדים מהבית. אז זה לא כל כך מצחיק, אבל אנחנו באמת יודעים, בגלל שאנחנו יודעים גם מתי הרכזות עובדות, אנחנו גם רואים את השאלות שהן שואלות אותנו, של האם הם צריכים גמישות, אנחנו יודעים, אנחנו לא יכולים תמיד להגיד לכם את המידע הזה, אבל אם אתם בשיחת חידודים שלנו, בשיחה שאנחנו שואלים אתכם את השאלות של מנסים לדייק מה מעניין אתכם, תגידו לנו, חשוב לנו יומיים בשבוע לעבוד מהבית, לא משנה מאיזה סיבה, אז אנחנו נדע להציע לכם רק את המשרות האלה. אין ספק שככל שתשאלו על בית ותראו לחוצי בית, או ככל שתשאלו כמה פעמים בשבוע אפשר להוציא את הילד מהמסגרת, בסוגריים אני אימא, גם אני מוציאה מדי פעם, אין ספק שהשאלות האלה נשמעות פחות טוב בתחילת התהליך. הייתי מעדיפה שקודם יאהבו אתכם מקצועית, ואז תגיעו לשלב הזה. מצד שני, אם זה ממש חשוב לכם, כן עדיף לשים את זה על השולחן מההתחלה, כדי שלא תצטרכו לעבור את כל התהליך, ואז שזה ייפול בסוף. השירות שלנו, יש כאן עוד שאלה שאני חייבת לענות, השירות אינו בתשלום למועמדים. כל המועמדים יכולים לחפש דרכנו עבודה, זה לא עולה כסף, זה לא יעלה כסף, דרך אגב במדינת ישראל גם אסור לקחת כסף על תיווך בין מועמד לבין משרה, אסור לקחת כסף, אם מישהו לוקח, יש כל מיני תביעות, זה לא חוקי. אנחנו מקבלים בעצם את הכסף שלנו מהסטארט-אפים או חברות הייטק שעובדות איתנו, אחרי שאתם עובדים שם בין 2 ל3. זאת אומרת, אחרי שגם אתם מרוצים במקום העבודה וגם הם מרוצים מכם, ובגלל זה אנחנו שמים דגש מאוד גדול על ההתאמה, כדי שזה באמת יהיה תהליך מוצלח ולא פחות מוצלח. יש כאן עוד שאלה, עם מי לדבר או שפשוט שולחים קורות חיים לאתר? זה מאוד מאוד שונה. אם תשלחו דרך האתר, ועכשיו תגבו את זה גם בשליחה למייל אליי, בסדר? אני אשים דגל ויוודא שחוזרים אליכם אם זה רלוונטי. אם לא חוזרו, מאוד יכול להיות שאין עכשיו משהו רלוונטי. אני אתן לכם מידע, בסדר? יש לי 3 משרות של אנשים עם שנה ניסיון, בוגרים עד שנה ניסיון, וגם הם, לג'וניורים, אני צריכה מצטיין אוניברסיטה. ובלי זה, הצד השני, הסטארט-אפ שעובד מולי, לא מוכן לראות. עכשיו, התפקיד הזה מאוד מאוד מעניין, למי שמצטיין אוניברסיטה ויש לו שנה ניסיון, יש לי תפקיד בסטארט-אפ שמחפשים AI Engineers, וסטארט-אפ שככל הנראה מאוד יצליח, ככה אני מאמרת. אבל יש לי מעט מאוד תפקידים כאלה, והם יכולים לבחור ולהגיד, אני רוצה רק מצטיין ורק אוניברסיטה,
וגם כשאני מנסה, ומדי פעם אני מנסה, אני אומרת, תראו, יש לי פה מישהו עם ממוצע 82, ומאוניברסיטה, ומחברה טובה, לפעמים אומרים לי, לא, אמרתי לך, אני רוצה מצוינות, ואני רוצה מישהו שיצטיין באוניברסיטה, והם צריכים לבחור על פי משהו. אז תדעו שאם אנחנו מסננים, זה אף פעם לא בגלל מה שאנחנו רוצים לסנן, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו ללקוח, שהוא בעצם זה שמשלם לנו את הכסף. אנחנו כן ננסה לייצר לכם כמה שיותר הזדמנויות, ולחסוך לכם כמה שיותר זמן. כלומר, תחשבו שכן יש הרבה מאוד משרות שהן משרות סרק. אתם רואים בלינקדאין אנשים, אפילו הם לא משרות רפאים, הן לא מתאימות לכם, כי אתם היום הרווחתם 35,000 שקל, ואתם לא רוצים להיות מתוגמלים בפחות מהשכר שאותו הרווחתם, שזו דרישה שהיא לגיטימית לגמרי. אנחנו יודעים, ואנחנו לא יכולים תמיד לשקף לכם, אבל אנחנו כן יודעים מה השכר, מה טווח שכר שכל חברה יכולה לשלם. ואז בעצם אני אשלח אתכם רק למשרות שיכולות לשלם לכם 35K ויותר, ולא תצטרכו ללכת לכל החברות, לעבוד כל התהליך, ואז בסוף, אחרי שביקשנו 35, לקבל 25, או לקבל 30, שזה משהו שבעצם הוא לא רלוונטי וחבל כל הזמן. יש כאן מלא שאלות, אתם רואות גם את השאלות? אתם רוצות גם... שלומית, שאלה, האם אתם מתייחסים להבדל בין מכללות, אוניברסיטאות? האם HIT לא דומה לעברית או לטכניון? אוקיי, אז קודם כל, תלוי כמובן שככל שהתפקיד יותר ג'וניורי, ככה יותר יסתכלו על הרקע האקדמי ומהיכן הוא מגיע, כי כן מנסים לסנן בדרך כלשהי בעצם את איכות המועמדים ואת הפוטנציאל שלהם להצליח. כמובן שאם מדובר במישהו שכבר הוכיח את עצמו בסטארט-אפ מאוד מאוד חזק, וכן פיתח והוכיח את עצמו, אז זה באמת הופך להיות טיפה פחות משמעותי. תמיד הטלנטים, זאת אומרת, יש סממני הצטיינות, גם אם לא למדת בטכניון, אבל היית ביחידה טכנולוגית מאוד נחשבת בצה"ל, מבחינת הלקוחות שלנו לרוב זה היינו הך, אז מסתכלים לא בכל מקום, ולא בכל, זה יהווה יתרון, אבל לא תמיד זה יהווה חיסרון. אבל אם יש לכם הצטיינות במוסד שהוא, גם אם הוא לא מהנחשבים ביותר, כן שווה לי לכתוב מעל 85, ואם זה מוסד נחשב, כן כמובן להבליט אותו. יש כאן עוד שאלה. האם, אם אני מנהלת פיתוח, להגיש, ואני פתוחה גם לתפקידים של פרודקט וגם לתפקידים של ניהול פיתוח, האם לכתוב שני קורות חיים שונים? את שואלת אותי, שירי? כן. כן. אוקיי, אז התשובה היא בעיניי חד משמעית כן. אני חושבת שבעצם צריך להתאים את קורות החיים לדרישות המשרה, ואם את שולחת קורות חיים לתפקיד, אגב, אני חייבת להגיד, זו שאלה מצוינת, כי היום הרבה מאוד מנהלי פיתוח נוגעים בביזנס, נוגעים בלקוחות, ומחפשים יותר ויותר מנהלי פיתוח שהם יותר ככה, אז באמת פה נגעת בנקודה שהיא מעניינת. אני אגיד שלדעתי התשובה היא כן, אם את שולחת משרת פרודקט מנג'ר, שקורות החיים שלך יהיו אוריינטד יותר פרודקט, וכל הדברים שעשית בעולמות הפרודקט, ואם זה באמת בניהול של הפיתוח, אז יותר תדגישי את היכולת הנזון שלך ואת יכולת ניהול האנשים שלך. בהחלט הייתי שולחת אבל העניין הוא שיש גם הצלבה עם הלינקדין, אז צריך לקחת את זה גם בחשבון. זאת אומרת, אותו לקוח יסתכל בלינקדין. אז צריך לשקול את זה, וצריך להבין מה באמת עשית יותר. זה מאוד מאוד קשה לענות. שירי, יש לך איזה... לא, זה קשה, זה נורא קשה. זה נראה לי ממש שאלה מאוד... כי הלקוחות הם יבדקו אותך בלינקדין, ואז אם יראו פערים... תדעו שהלקוחות, לא הלקוחות, החברות, הם פותחות את הלינקדין שלכם, והם פותחים גם את הפייסבוק, והם מציצים. נגיד אם רוצים מישהו, גם אם מישהו... הרבה מאוד סטארט-אפים רוצים מישהו שהוא דינמי, בסדר? אז אם יש מישהו שדווקא יש לו סניוריטי והוא נראה יותר מבוגר, אם התמונה שלו היא ככה יותר משדרת משהו דינמי, אז יכול להיות שכן יסתכלו בלינקדין ולפי זה החליטו. אז יכול להיות שלפעמים כן כדאי שזה יהיה תואם. יש כאן שאלה לגבי ראשי צוותים. איך נראית הדרישה היום לראש צוות? אני רוצה לענות על זה, כי יש איזשהו משהו שהוא היה הרבה מאוד שנים, ואני עדיין מרגישה אותו. מנהלי פיתוח לוקח להם הרבה זמן למצוא עבודה. יש מעט משרות והרבה מנהלי פיתוח טובים. תוכניתנים
לפעמים יכול לקחת להם זמן למצוא עבודה, כי יש המון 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 תוכניתנים ואפשר לבחור ביניהם. איכשהו ראשי צוותים תמיד מבוקשים גם היום. אז ראשי צוותים, אני חושבת שאם אני צריכה לחשוב על שיפור שכר בין עבודות, ראשי צוותים הם ב-2026 היו המשפרים הכי טובים, זאת אומרת, היה להם את הפער הכי גדול, את הדלתא הכי גדול בשכר, כי יש המון ביקוש לראשי צוותים, כן רוצים אנשים, בסדר? עדיין רוצים אנשים שהם hands on, זאת אומרת, גם אם אתה לא כותב קוד היום או את לא כותבת קוד, כן חשוב לציין שאתם יודעים לעשות, להסתכל על קוד של אחרים ולהכניס אנשים ולעשות מנטורינג, ואולי גם לגעת בארכיטקטורה, וכן רוצים שתראו לפחות ברמה של המפתחים, שתדעו לדבר את השפה שלהם. שמתי לב שראשי צוותים היום מאוד רוצים גם שידעו איך לעבוד עם כלי AI, גם במקרה הזה, איך לדעת איך להשתמש בכלי AI, אולי כבר שיתנסו בכלים כלשהם, לחשוב איזה כלי יותר מותאם לצורך, אולי לחשוב איך לעשות את זה בצורה אופטימלית, אבל יש המון ביקוש לראשי צוותים, אני רואה ששאלו פה, אם יש מישהו שפחות צריך לדאוג, זה ראשי צוותים, את או את תמצאו יחסית מהר את העבודה. רונית, שואלים פה אם יש העדפה לגברים או לנשים. לא, אין העדפה, להפך, אבל מה זה אומר רוצים להפך? להגדיל את מצבת כוח האדם הנשי בכל חברה נכון, אפשרית, כולם רוצים נשים. בגלל שאחוז כולם הגברים רוצים... בטכנולוגיה הוא יותר גבוה בכל מצב, אז דווקא זה יש לטובת העדפה. נשים. אני מרגישה שיש משרות שמבקשים נשים. כן. כאילו יש לי ממש משרות, נגיד פרודקט, שאומרים לי אנחנו צריכים נשים, ויש לנו העדפה מתקנת לנשים. בפועל זה לא על חשבון כל הדברים האחרים שמחפשים, אז האחוז הוא יותר נמוך. דרך אגב, מבחינת איזה שכר לבקש, אנחנו הרבה פעמים מייעצים לנשים שאני רואה מישהו שמבקש נמוך מדי. לא. אם זאת אישה, אז אנחנו שואלים אותה למה את מבקשת את השכר הזה, ואם זה לא מוסבר, אז אנחנו כן משקפים לה שיכולה לבקש אולי טיפה יותר, בהתאם לטבלאות שכר שלנו. זה לגבי הדבר הזה. בואו נראה איזה עוד שאלות יש. שואלים אם יש חבר מביא חבר. יש לנו כל מיני מבצעים, שלחו קורות חיים, יש לנו בתקנון באתר, מה זה חבר מביא חבר אצלנו, גם ליוצאי יחידות וגם לא ליוצאי יחידות. מי שכתבה, יש לי ראש עסקי, יש מצב שאני עוברת מסיניור לפרודקט. מראש עסקי שרוצה לכיוון הפרודקט, הולך להיות המון ביקוש, אני ממש ראיתי את זה במשרות חדשות, של ה-Solution Engineer. שימי לב לתפקיד הזה, זה תפקיד שיכול להיות לך מעניין, זה בעצם תפקיד שהוא מהווה גשר בין הפיתוח לבין הלקוחות, ושם אותך בעמדת מפתח להבין אם יש פיצ'רים שקל לפתח אותם, או שפיצ'רים שכרגע אי אפשר כי זה לא מתאים למוצר, ואיך זה יקדם את הרודמפ של החברה, אל מול איך אנחנו רוצים לרצות את הלקוח, את הדיזיין פאטרן שלנו. זה יכול להיות מאוד רלוונטי. חשוב גם, בגלל שהתפקיד הוא תפקיד חדש של ה-Solution Engineer, אז אפילו ממש יכתבו לי במייל, הייתי רוצה להיות Solution Engineer, תפקיד שגם אנחנו פתאום רואים את הפריחה שלו ולומדים איך לקטלג אותו, זה לא מקוטלג איתנו במערכת מספיק טוב. כרגע מה שאנחנו עושים, אנחנו מחפשים סיניורים שהיו גם פרודקט, או שהיו כבר סולושן, או שנראה שהיה להם הרבה ממשקים, אבל אני מאמינה שתוך שנה כבר יהיה מספיק דאטה של אנשים שעשו את התפקיד הזה בטייטל החדש. מצוין. הופה, הייתי ב-8200 וחשבתי שזה מסוכן לכתוב בלינקדין. ברור שתכתוב, כולם כותבים. יש כאלה שכותבים גם את המרכז, לא צריך לכתוב אותו בלינקדין. אבל לא ראיתי שמישהו היה בכלא על זה שהוא כתב 8200, הרבה כותבים. ואני חושבת שגם אם תכתוב IDF זה מספיק, בסדר? כאילו, גם אם תכתוב IDF בכל עבודה אחרון, בשיחת טלפון לפני, אנחנו לא עושים איפה ואיפה, כל מי ששירת ביחידות טכנולוגיות 3 שנים פלוס, אנחנו נדבר איתו ונמצא לו את התפקיד הבא בקונפרנס, וזה אין בעיה. אוקיי, שואלים פה, כשאתם שואלים אותנו איך אנחנו מתאימים פר משרה כששולחים קורות חיים. אתם צריכים להבין, אתם שולחים לנו קורות חיים, ואנחנו רואים אם קורות החיים מתאימים למשהו אצלנו במערכת. זה לא משנה למה אתם רוצים, אני לא יודעת מה אתם רוצים שאתם מגישים לי. אני רואה אם יש לי משרה שיכולה להתאים. אני יודעת לעשות את ההקשות שאם היית גם וגם, אתה יכול להתאים לשני תפקידים.
אנחנו לא שולחים את קורות החיים ברגע שאתם שולחים אותם אלינו, אנחנו לא עושים העבר. אנחנו מראיינים אתכם פעם אחת כדי להבין מה אתם רוצים, אחר כך זה עובר לעוד רכז או רכזת, שהם צריכים לספר לכם על המשרות שרלוונטיות, ואז אתם תבדקו את ההתאמה, ואז יכול להיות ששם יגידו לכם, הייתי משנה משהו בקורות חיים לטובת ההתאמה למשרה. אז אל תפחדו, תשלחו מה שיש, ואנחנו משם נדע מה לעשות. בסדר? אנחנו מספיק מנוסים בשוק, הרי הייתם בוותק פה הוא כמעט 10 שנים, חוצה חברה של כמעט 100 עובדים ועובדות. אנחנו יודעים לראות פוטנציאל, אנחנו מכירים טוב את המשרות שלנו, ואנחנו יודעים את מי לראיין ואת מי לא לראיין, וגם אם אין עכשיו מה לראיין שוב, אנחנו נכתוב. קורות חיים ב-PDF או בוורד. עדיף וורד מהסיבה המאוד פשוטה, שה-PDF מתחרבש. הוא לא תמיד מגיע אותו דבר, אני יודעת שזה לא נראה הגיוני, כי כשאתם שולחים את זה במייל למישהו, אז ה-PDF יוצא מושלם. אבל כשאתם שולחים את זה למערכת גיוס, לא רק שלנו, אלא למערכות גיוס אחרות, גרינהאוס, קומית, whatever, כל המערכות גיוס שהלקוחות שלנו עובדים איתם, הרבה פעמים ב-PDF, הטבלאות עולות אחת על השנייה, כאילו זה מתחרבש. אנחנו מעדיפים וורד, ואם אפשר לא טבלה. לא טבלה, בסדר? וורד לא טבלה. טבלה מתחרבשת. לכתוב וורד כמו פעם, אני יודעת שזה לא השתנה המון שנים, אני יודעת שיש כל מיני מערכות AI שאומרים לכם, תעשו תמונות וצבעים, זה לא עובר טוב. אם אתם לא מעצבים גרפים UX, תעשו לי קורות חיים בשחור ולבן. אל תשכחו בסוף שהעין אנושית מסתכלת על קורות החיים, אז צריך, תבליטו פשוט את מה שחשוב, שזה יהיה קליל, פשוט, וכל הדברים הרלוונטיים לפוזיציה יתאימו. האם זה בגלל קיצוצים רכבועים, האם כדאי לציין בקורות חיים בהכרח? לא בהכרח, אבל לפחות שאתם מדברים איתנו, אז תגידו למראיינת שזה בגלל קיצוצים רוחביים, כי היא כותבת את זה. ואחר כך, שאני מעבירה את קורות החיים שלכם למשרד חלומותיכם. הרכזת גיוס בצד השני שואלת אותי, אבל שירי, למה הוא מסיים בחברת, לא משנה, וויקס, אחרי 1.5 שנה? ואני צריכה להגיד לה מה התשובה, למה מסיים, או למה סיים לפני חודשיים והיא לא עובדת. ואני צריכה להגיד לה, את יודעת, היה קיצוצים רוחביים בוויקס, וקיצצו גם אנשים מצוינים, היו צריכים לקצץ קבוצה גדולה של אנשים, והוא אחד מהם, הוא בחר לסיים, כי הוא מיצה את תפקידו שם, והוא תוכניתן מאוד חזק, והוא עובר ממש טוב רעיונות, ומעבירה את הנושא. אבל אני כן מאוד רוצה שיהיה לי את המידע הזה, כי בסוף, כן, אני לא אשקר, יש מנהלי פיתוח, שאומרים לי, אם היה קיצוצים של 5%, וקיצצו רק את הבן אדם הזה מכל החברה, ואני רואה ש3 מקומות קיצצו, אני לא רוצה לקחת סיכון, אני לא רוצה עכשיו להתחיל תהליך עם מישהו כזה. ובגלל שיש עכשיו כן הרבה, ממש הצפה של קורות חיים, והתפקיד שלנו, אנחנו כמו סוכנות שלכם. בסדר? אני שלחתי קורות חיים לאיזשהו סטארט-אפ, לאיזשהו מנהל, המטרה שלי זה שאתם תגיעו לרעיון. זאת כל המטרה שלנו בחיים. שהקורות חיים של כל מי שהחלטנו להפנות, הוא יהיה חלק מהדבר הזה. ועל כן אנחנו כן צריכים את כל המידע, כדי שאנחנו נדע לשווק אתכם. או נדע, אם יש מישהו שזה ממש מפריע לו, לא להפנות, לא להתחיל את התהליך בכלל, שזה גם בסדר. בסוף הזמן שלכם והאנרגיה שלכם היא מוגבלת. ואנחנו רוצים להתאים רק למה שיהיה מותאם. אנחנו עובדים כרגע רק בארץ. יש לנו קצת משרות של רילו, זה בעיקר בעולמות של... דרך אגב, המשרות של הרילו מאוד סקסיות. בחברות מאוד מגניב, כאילו במקומות גם באירופה וגם במזרח הרחוק וגם בעוד מקומות מאוד מאוד כיפים, אבל רוב המשרות שרוצים בשביל הרילוקיישן, אני לא יודעת למה, הם סביב החוקרי חולשות, וכל השאר בדרך כלל מתמסמס. אז זה המשרות שיש לנו כרגע ברילו, לא ראיתי כמה חוקרי חולשות נרשמו, אז זה משהו מאוד נישתי. קורות חיים אני חושבת שעדיף באנגלית, זה לא מאוד משנה אם עשיתם את כל הדברים הכי נכונים. כן, יש, לא יודעת, 15% מהחברות שיגידו אני מעדיף קורות חיים באנגלית, זה נראה לי יותר מקצועי. אז לא, אתם יודעים, אנחנו רוצים למקסם הזדמנויות, כן עדיף באנגלית, למרות שהלקוחות בארץ מדברים עברית, נכון? בואו נראה אם יש כאן עוד שאלות, מילואים, יש כאן שאלה על מילואים, אני אוהבת מילואים. האם מחפש עבודה ועתיד לצאת ל3 חודשי מילואים באמצע אוגוסט? המילואים אני חושבת שזה נמנע כאילו יש חברות שאומרות כן עם הראש, אבל אם יודעות שאתם תצאו למילואים של 3 חודשים לא התחילו תהליך.
ומאידך יש חברות שיקחו את זה כמשהו שהוא כן חיובי ותורם למדינה, ויש לי הרבה מאוד השמות שנחתמו בזמן שהמועמד היה במילואים, או שחיכו בלי שהיה תאריך שחרור למילואים, גם בזמן שהמלחמה הייתה בעצימות יותר גבוהה, חיכו, זאת אומרת זה ממש מתחלק, אנחנו יודעים איזה חברות טולרנטיות ואיזה לא, תשתפו איתנו את המידע ואנחנו נדע לאן לשלוח ולאן זה כרגע לא רלוונטי. אנחנו לא רוצים לשרוף לכם הזדמנות, בסדר? לא רוצים לשרוף את ההזדמנות, אם יש חברה שעכשיו לא ואז יהיה נדחה ואחר כך לא ירצו להתחיל מחדש בגלל המילואים. תשתפו אותנו, אני חושבת שאם אני צריכה, כל הזמן שואלים מה הערך של חברת השמה, אני חושבת שערך, מלבד זה שבאמת אנחנו יודעים לקדם את הקורות חיים אל מול הצפה של קורות חיים, ויודעים באמת לקדם את מי שמתאים על בסיס ההתאמות שלכם. אני חושבת שהערך שלנו בזה שאנחנו באמת יודעים, אנחנו מכירים כל כך טוב את הלקוחות שלנו. זה אותם 1,000 לקוחות, שאולי 20% מהם משתנים כל שנה, וכל השאר זה לקוחות שיש לנו איתם כל כך הרבה היכרות. אנחנו יודעים איזה אנשים הם אוהבים, ואנחנו יודעים איזה אנשים יותר יתאימו להם, אנחנו יודעים איזה שכר הם משלמים, ועד כמה הם יכולים להתאמץ אם הם מתאמצים, ואיזה קידומים פנימיים יכולים להיות בתוך החברה, והאם הם מסתכלים בעין עקומה על אמהות, הורים, או האם הם מפרגנים. בסדר? אני יכולה להגיד לכם שאני הייתי היום בפגישה עם מנהל בסטארט-אפ, שלכאורה אולי אישה, אמא לא הייתה מגישה עליו קורות חיים, כי הייתה אומרת סטארט-אפ, בטח עובדים מאוד בעצימות גבוהה. והוא אמר, יש לי צוות של הורים, ואין לי בעיה עם דב-אופסית שהיא אימא, ואין לי בעיה שכל יום יצאו ב3, אבל אחר כך ישלימו או יהיו זמינים כשצריך. אני מחפש אנשים חריפים, וזה החלק של האנשים שאני רוצה. או שיש איזשהו מנהל פיתוח שאמר לי, אני בשביל טלנט מוכן שיעבדו 5 ימים בשבוע מהבית. הוא לא כותב את זה בשום מקום, אתם לא יכולים לדעת את זה, אבל אני יודעת שאם יש לי טלנט, שהוא היה אינג'יניר, שיש לו ניסיון ב-AI, הוא מוכן 5 ימים בשבוע מהבית, ומי שגר בצפון, דרום, או שסתם לא בא לו להיות סוציאלי ולפגוש אנשים, זה גם בסדר. אז אני יודעת למצוא את הדבר הזה, זה משהו שהוא לא יפורסם בשום מקום, זה לא משהו שאפשר לפרסם אותו, וזה משהו שאנחנו תמיד מודעים אליו, כי זה חלק מאיך שאנחנו עושים את המאץ'. אז בסוף, תסמכו עלינו שאנחנו מנסים לעשות את המאץ' בצורה הכי טובה. אני לא יודעת אם יש לנו מקום לעוד שאלה 1 או 2, תכף נראה, כי יש כאן המון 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 שאלות. האם ממליץ, יש כאן שאלה טובה, בוא נראה רונית, האם ממליץ שהיה קולגה? זה בסדר. התשובה הקצרה היא לא. התשובה ארוכה, רונית. כן. בגדול, תשמעו, אם אין ברירה אז אין ברירה, אבל תמיד מה שהמעסיקים מחפשים זה איזה ראש צוות או מנהל או מנהלת שהייתם כפופים אליהם, שיוכלו להמליץ על מה עשיתם, מה היכולות שלכם, מה היתרונות, מה החסרונות. אז כן חשוב שלאורך השנים בקריירה תאספו לכם ראשי צוותים, מנהלים, תשמרו איתם מדי פעם על קשר, כדי שכשתצטרכו אז תוכלו להרים אליהם טלפון, לשלוח להם וואטסאפ ולבקש מהם שימליצו עליכם, אוקיי? כן, זה כן חשוב, בסוף גם אני, כשאני מגייסת מישהי, אני רוצה לשאול את המנהלת שלה, איך היא עמדה מבחינת התפוקות, האם היה הרבה היעדרויות, איך היא התמודדה כשהיה לחץ בעבודה, איך היא התמודדה כשהיא לא ידעה משהו, היא למדה לבד או שהיא הייתה נעזרת באחרים, האם היא מצאה את עצמה בצוות מבחינה חברית, המון המון שאלות שבסוף חשובות לנו כדי לדעת, האם היא ידעה להתמודד עם בעיות מורכבות, ועוד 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 דברים, שלפעמים רק המנהלים, נכון. ובגלל זה גם עכשיו, גם אם מפטרים אתכם, להיזהר, כל אלה ראיתי שכל מיני המלצות, לקחת ימי מחלה כדי שלא יהיה שימוע, אחר כך הם זוכרים את זה, ואני לא רוצה שזה הזיכרון שיהיה כשאני מדברת עם הממליצה, ממש חשוב לסיים יפה. אני יודעת שזה על קצה על מזנג, אנחנו נורא רוצות לעזור לכמה שיותר אנשים. כן, אתם מוזמנים לשלוח לי עוד שאלות, אני אנסה לענות, בסדר, גם אם לא אספיק לענות עכשיו, אז אני אענה לכם בסוף שבוע. אני כן אענה לכם מהמייל האישי שלי כמנכ"לית על שאלות שאני אוכל עוד לענות. אם אתם רוצים להקפיץ את קורות החיים ולוודא שראינו אותם, תשלחו לי עוד הפעם, אני אעבור עוד הפעם על 100 קורות חיים, לא יקרה לי כלום, כדי לוודא שכל מי שמחפש עבודה יוכל לקבל את התיעדוף. גם אם לא ענינו לכם, שלחתם קורות חיים ואין אף משרה ואין קול ואין עונה, זה כנראה אומר שאין לי הזדמנות עכשיו, אתם יכולים בעוד חודש להקפיץ עוד הפעם את קורות חיים במידה ולא מצאתם, בסדר? יכול להיות שפתאום יבוא כיוון אחר,
אתם יכולים כולם לחבר אותי בלינקדין, אני כותבת לכם את השם שלי פה בלינקדין, שירי וקס, בסדר? וכן, אתם יכולים לחבר אותי, והרבה פעמים אני כן מפרסמת משרות והזדמנויות, אני מפרסמת אותם גם תחת גודפרנד, זה לינקדין משרות, אבל גם אני מפרסמת בתוך הלינקדין האישי שלי. אני מאחלת לכולכם שתדעו איך לצאת מהמצב הזה שנקלענו אליו בצורה הטובה ביותר, ושתוכלו להגיד, גם אני ב-2026 מצאתי מקום עבודה. אני רוצה להגיד לכם שאם תמצאו עכשיו מקום עבודה, זה יהיה לטווח ארוך. כי עכשיו מי שמגייס עכשיו, זה מי שיש לו עכשיו כסף, כבר מודע לכל הבעיות במרכאות של ה-AI, ויש לו אישור לתקנים שהוא מגייס. אז אני ממש לא דואגת, מי שעכשיו מחפש עבודה, הוא מוצא עבודה, וכן לטווח ארוך, אנחנו כבר רואים כבר מתחילת השנה, לא הייתה עלייה בהשמות שלא צלחו, להפך, יש אחוז נמוך של השמות שנופלות. אז גם אם אתם היום עובדים, ואתם כן רוצים להיות מותאמים להיות AI Engineers, ואתם רוצים לעבור היום למקום עבודה, שיש בו AI, אל תחששו, מי שמגייס היום כבר עשה לעצמו את כל החישובים, גם של הדולר וגם של איך AI יכול להחליף אותי, ומי שיש לו היום תקנים, זה תקנים שהם כן מאוד אמיתיים, ותודה רבה לכולם. ביי ביי.